בנושא השישי למטה במודל יש לכם שאלות לתרגול נוסף, אלה השאלות הפתוחות שאמרתי לכם. מאוד קל יהיה להתחיל עם שאלה פתוחה ואחר כך לעבור אתכם לאמריקאיות. אז אני רוצה לפתוח את החוברת הזאת ולעשות את שאלה 2 שנתתי לכם בבית, השאלה עם יותם. הנה השאלה שהייתה לכם, זו השאלה הזאת, נכון? אוקיי. אז גם אם יצא לכם טוב, אז אני רוצה בכל זאת לעבור על השאלה הזאת, כדי באמת, בגלל התרגול השני, להראות לכם את זה. אוקיי? אז בואו נראה. יותם יכול לפתור במשך שעה 5 תרגילים בחשבון, או לסכם פרק 1 בתנ"ך. לרשותו 3 שעות. הציגו את עקומת התמורה של יותם. אז תראו, השלב הראשון שבאים לפתור כזו שאלה, זה מה, אני אשאל אתכם שאלה, מה המשאב שעומד לרשות יותם? מה המשאב? הזמן, יש לו 3 שעות. בניגוד למשקים שהמשאב יכול להיות גורמי ייצור, פה אנחנו מדברים על זמן. אז ליותם יש 3 שעות. מה יותם יכול לעשות בכל שעה אחת? או לפתור 5 תרגילים, או לסכם פרק 1 בתנ"ך. אז אני יכול לרשום ככה, כל שעה, יותם יכול לעשות את הצירופים הבאים. עכשיו תראו. בטח שאלתם את עצמכם מה אני אקבע בתור X ומה אני אקבע בתור Y. אז בגדול זה לא משנה, אבל אני אתן לכם טיפ. תמשיכו להסתכל על השאלה. תסתכלו את סעיף ב', שואלים אתכם מה העלות האלטרנטיבית השולית של סיכום פרק 1 בתנ"ך. מה ששואלים אתכם כדאי שיהיה ב-X. תמיד יותר נוח לראות עלות אלטרנטיבית שולית של X ולא של המוצר השני. אז מאוד כדאי שתנ"ך דווקא יהיה ה-X. בסדר? זה לא משנה אגב, מי שעשה אפר זה בסדר. כבר אתה תראה שעלות אלטרנטיבית שולית מאוד נוח לראות ב-X מאשר ב-Y, כי זה לא הופכי. כבר אתה תראה את זה. אני אראה לכם גם את המקסימום, את השיטה השנייה. תראו, כל שעה יותם יכול לעשות, או סיכום של פרק 1 בתנ"ך, אז אני רושם 1X, ואני מציין ש-X זה תנ"ך, או מה? 5 תרגילים בחשבון, נכון? 5 Y, שזה חשבון. אחרי שרשמתם את זה, אנחנו יכולים בעצם ליצור את עקומת התמורה. אז עקומת התמורה, אני מזכיר לכם, מערכת צירים דו-ממדית, יש לנו כאן Y, יש לנו כאן X. איך אני מתחיל עם מה? עם המקסימום. אני אומר, תראו, אם יותם יקצה את כל 3 שעות שלו, לסכם רק פרקים בתנ"ך, כמה הוא יוכל לסכם במקסימום? 3 פרקים בתנ"ך. זאת אומרת, אנחנו נגיע פה ל-3X. אבל אם יותם יקצה את כל הזמן שעומד לרשותו, כלומר את כל 3 שעות, על מנת רק לפתור תרגילים בחשבון, כמה מקסימום תרגילים בחשבון הוא יוכל? 15, זו תשובה נכונה. הנה 15. ומאחר ונאמר לכם או תרגיל בתנ"ך או 5 תרגילים בחשבון, זה עקומת תמורה לינארית. זאת אומרת, מה שיחבר את שתי הקווים האלה זה קו ישר. האו זה מה שמסמן לינארית, כי מה הוא בעצם אומר? שאותו... בכל שעה, חבר'ה, אני אסביר. בכל שעה הוא יכול לעשות או תרגיל בתנ"ך, זאת אומרת, אם הוא מקצה את כל הזמן, הוא עושה, סליחה, סיכום של פרק בתנ"ך, או 5 תרגילים בחשבון. לכן כל רצף האפשרויות שביניהם זה פשוט קו שמחבר בין שתי הנקודות האלה. לא צריך להסתבך, אגב, בקורס אנחנו עוסקים רק בעקומות תמורה ליניאריות, אז בכלל לא צריך להסתבך עם העניין הזה. בסדר? רק בליניאריות. כן, כן. בעבר עסקנו גם בעקומת תמורה שהיא לא ליניארית, אבל אני רוצה להראות לכם משהו. כן. יופי. אז תראו, זה עקומת התמורה של יותם, רואים אותה? כן. עכשיו תראו מה אומרים לנו. אומרים לנו, בבית, מה העלות האלטרנטיבית השולית של סיכום פרק 1 בתנ"ך? בעצם שואלים אותי במילים אחרות, כמה עולה, בואו רק נציין שזה תנ"ך, זה תנ"ך וזה חשבון. מה ששואלים אותי בבית במילים הכי פשוטות, כמה עולה ליותם סיכום של פרק 1 בתנ"ך, פרק 1 בתנ"ך במונחי... תרגילים בחשבון. 15. כמה זה עולה לו? 5. 5. שימו לב, מה שהייתי צריך לעשות כדי לדעת העלות האלטרנטיבית השולית, זה בעצם למצוא את מה? את השיפוע של העקומה. עכשיו, אנחנו זוכרים משבוע שעבר, שלמצוא שיפוע של עקומה וגם עלות אלטרנטיבית שולית בייצור X, זה דלתא Y, לחלק לדלתא X. מה הדלתא Y כאן? 5. כמה אתם רואים את הצלע הזאת? 15. האורך שלה 15. מה הדלתא X שלנו? 3. 15 חלקי 3 כמה זה? 5, אבל מאחר והישר הזה יורד, השיפוע יהיה מינוס 5, נכון? זה מינוס 5.
בעלות אלטרנטיבית שולית, בעקומת תמורה לינארית, סליחה, כבר אמרתי לכם, שהעלות האלטרנטיבית השולית היא קבועה ושווה לשיפוע עקומה. כלומר, כל סיכום של פרק אחד בחשבון, כל סיכום של פרק אחד בתנ"ך, כמה עולה לו במונחי תרגילים חשבון? 5 תרגילים. הוא יסכם פרק בתנ"ך, הוא נאלץ באותו זמן לוותר על 5 תרגילים בחשבון, ואנחנו רואים את זה כאן. עכשיו, מי שרוצה ככה לראות את זה בצורה שונה, הוא יכול להגיד ככה. אם יותם יסכם פרק אחד בתנ"ך, כמה תרגילים בחשבון, במקביל, הוא יוכל לפתור. אז מה שצריך לעשות כאן, כאן זה נורא פשוט, כי המספרים פשוטים, אבל בגדול אני אגיד, מה שצריך לעשות זה קודם כל לבנות את משוואת הקו הישר. אם הייתם צריכים לישר הזה לבנות את המשוואה, מה המשוואה הייתה? y שווה למה? מינוס 5x פלוס 15, נכון? מי שלא רואה, החותך הוא 15, זה ה-b, והשיפוע הוא מינוס 5 שמצאנו קודם. עכשיו, אם אני מציב במקום x1, במקום x פרק 1 בתנ"ך, מה אני מקבל ש-y שווה? y ש-x שווה ל-1 למה שווה? 10. כלומר, במקביל לזה שיותם יסכם פרק בתנ"ך, הוא יוכל לפתור 10 תרגילים בחשבון. עכשיו תראו, ממצב שיותם לא סיכם בכלל פרקים בתנ"ך, מ-0, כשהוא עבר לסכם פרק אחד בתנ"ך, על כמה תרגילים בחשבון הוא ויתר? 5. וזה העלות האלטרנטיבית השולית, כמה עולה לך יחידה אחת ממוצר אחד, במונחי המוצר השני. או השיפוע, שזה אותו דבר. כן. אמרתם שהעלות האלטרנטיבית שולית בודקים רק מהנקודה האחרונה בעצם. נכון. אבל בליניארית אז בעצם זה לא משנה, כי הפרש בנקודה לנקודה תמיד יישאר זה. בליניארית, כל יחידה נוספת שאתה תייצר, תעלה לך בדיוק השיפוע. כי העלות האלטרנטיבית שולית זה דלתא y לדלתא x. אתה יכול את הראשונה, את השנייה, את השלישית, בליניארי זה זהה עבור יחידה אחת. זה ברור לכולם? מה עשיתי כאן? אוקיי. תראו עכשיו את סעיף ג'. אם יותם מעוניין, ותכף אני אשאל אתכם שאלות על העקומה הזאת, שאלות נוספות. אם יותם מעוניין בכל מקרה לסכם 2 פרקים בתנ"ך, כמה תרגילים בחשבון הוא יוכל לפתור? 5. אז בואו נראה. אם הוא מסכם 2 פרקים בתנ"ך, אנחנו רואים שבמקביל, אם תציבו 2 בעקומת התמורה של יותם, יצא שהוא יכול לפתור 5 תרגילים בחשבון. זה נכון. ואז באו ושאלו אתכם, אוקיי, אז מה העלות האלטרנטיבית הכוללת של סיכום 2 פרקים בתנ"ך? כמה זה עולה לו? 2 פרקים בתנ"ך? נכון. העלות האלטרנטיבית הכוללת, מה בסך הכל הוא מוותר כאשר הוא מסכם 2 פרקים בתנ"ך? והתשובה היא נכונה. הוא מוותר על 10 תרגילים בחשבון שהוא יכול היה לפתור אם הוא לא היה מסכם 2 פרקים בתנ"ך. אני מזכיר לכם, העלות האלטרנטיבית הכוללת אומרת שאתה מייצר כמות מסוימת, למשל ממוצר X, על כמה אתה מוותר ממוצר Y. עלות אלטרנטיבית שולית, היחידה האחרונה כמה עולה לך במונחי Y. זוכרים את המושגים? אז מצוין. עכשיו אנחנו אומרים ככה. אם הייתי שואל אתכם את השאלה הבאה, היא לא הופיעה כאן, אני רוצה ככה על סמך זה לראות אם אתם מכירים את זה. מה הייתה העלות האלטרנטיבית השולית, תקשיבו טוב, מה הייתה העלות האלטרנטיבית השולית של לפתור תרגיל אחד בחשבון. כמה עולה לו תרגיל אחד בחשבון? העלות האלטרנטיבית השולית של חשבון. מה היא הייתה? 50. זה נכון, תסתכלו. אני רוצה להראות לכם. אם אנחנו יודעים, אם זאת העלות האלטרנטיבית השולית שאנחנו מייצרים יחידת X, זו עלות אלטרנטיבית שולית בייצור X, אם אתה רוצה את העלות האלטרנטיבית השולית בייצור Y, היא ההופכית. 1 חלקי דלתא Y לדלתא X, זה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור Y. עכשיו, כשאתה כותב את השבר בצורה כזאת, למה זה יוצא בסופו של דבר? זה ההופכי, זה דלתא X לחלק לדלתא Y. זאת אומרת, אם מקודם יצא לנו שהעלות האלטרנטיבית השולית של סיכום פרק אחד בתנ"ך שווה ל5 תרגילים בחשבון, כלומר בזמן שאתה מסכם פרק בתנ"ך אתה מוותר על 5 תרגילים בחשבון, שאני פותר תרגיל אחד בחשבון, על כמה פרקים בתנ"ך אני מוותר? 5, ההופכי. עכשיו תראו איפה בגרף אתם רואים את זה. תסתכלו בגרף. זה היה השיפוע שעשיתי דלתא Y לחלק לדלתא X, נכון? איפה היה השיפוע שאני עושה דלתא X לחלק לדלתא Y? למעלה, כאן, זה יהיה 5. זה יהיה 5, אתם רואים? כל תרגיל בחשבון עולה ליותם 5 פרק בתנ"ך. כלומר, אם יותם פותר בזמן שיש לו תרגיל בחשבון, בעצם זה עולה לו 5 פרק בתנ"ך. מה היה קורה אם הייתי שואל אתכם את השאלה הבאה? מה העלות האלטרנטיבית הכוללת? מה העלות האלטרנטיבית הכוללת?
של פתירת 10 תרגילים בחשבון. מה העלות האלטרנטיבית הכוללת לפתירת 10 תרגילים בחשבון? העלות, אני חוזר עוד פעם, העלות האלטרנטיבית הכוללת של פתרון 10 תרגילים בחשבון. שתי פרקים בתנ"ך, חברים, תסתכלו. כשאני שואל אתכם, העלות האלטרנטיבית הכוללת של 10 תרגילים בחשבון, זה אומר על מה הוא מוותר במונחי תנ"ך אם הוא פותר 10 תרגילים בחשבון. במקביל הוא יכול לסכם פרק אחד בתנ"ך, וסך הכל הוויתור שלו זה על שתי פרקים בתנ"ך, שתי איקס. שימו לב, זה לא היה עלות אלטרנטיבית שולית, זו הייתה עלות אלטרנטיבית כוללת. האם עד כאן זה ברור? אז אני חושב שכדי לחזק אתכם במושג שעלות אלטרנטיבית כוללת ושולית, מה שאני אעשה עכשיו, למרות שזה לא היה בבית, אני אפתור את תרגיל את שאלה פתוחה מספר אחת. עכשיו, הסיבה שנתתי את שאלה פתוחה מספר אחת, כי שאלה פתוחה מספר אחת לא עוסקת בעקומת תמורה לינארית. עקומת תמורה היא שבורה. זה תרגיל טוב כדי לפחות לראות את המושגים עלות אלטרנטיבית כוללת ושולית. זה לא חלק מהחומר, זאת אומרת, זה חלק מהחומר בהגדרה, אבל זה לא חלק מהחומר, בכך שאתם לא תתבקשו לפתור עקומת תמורה שהיא לא לינארית. בואו נעשה את תרגיל אחד. אני רגע אעלה לכם למעלה את התרגיל הזה. אז שאלה אחת אומרת ככה. בואו נקטין את זה קצת. אוקיי. טוב. תראו. אני אשאל אתכם על בסיס זה עוד כמה שאלות. בואו נראה שאנחנו ככה יודעים לפתור את השאלה הזאת. אחר כך אנחנו נעבור לשאלות האמריקאיות שהיו לכם בבית. אז תראו. משק מייצר בעצם שני מוצרים. מוצרי ביטחון ומוצרי תצרוכת. מה זה מוצרי תצרוכת? מוצרי צריכה. כל מה שאתם מכירים. לבוש ומזון וכל מה שאתם מכירים. מוצרי ביטחון זה האופציה השנייה במקרה הזה. המשק יכול לייצר את הצירופים הבאים לשנת 2000. כלומר, אומרים לכם ככה. המשק יכול לייצר או בנקודה A, שזה 0 מוצרי ביטחון ו-20 מוצרי צריכה, או צירוף שלהם בנקודה B, מוצר ביטחון ו-18 מוצרי צריכה וכן הלאה. בסדר? התווה את עקומת התמורה של המשק לשנת 2000. כלומר, הבקשה הראשונה סרטט את עקומת התמורה. בואו נסרטט אותה ביחד. אני עוד צריך לקבוע מה X ומה Y. מה לדעתכם יותר טוב לקבוע? כ-X, כ-Y? מה הם? מוצרי ביטחון או צריכה? אוקיי, נכון. X ביטחון ו-Y צריכה. שימו לב שאתם יכולים לראות מכמה דברים. קודם כל, בבית שאלו אתכם, מה עלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרי ביטחון? אז ששואלים על מוצרי ביטחון, כדאי שביטחון יהיה X. יהיה יותר קל לראות את זה. אז זה יהיה מוצרי ביטחון. וזה יהיה מוצרי צריכה. אוקיי, המילה היותר נכונה זה צריכה, לא תצרוכת. אז בואו נראה. אם המשק מייצר 0 מוצרי ביטחון, כמה מוצרי צריכה הוא מייצר? 20. הנקודה הזאת היא הנקודה A. בנקודה הזאת הוא מייצר רק מוצרי צריכה. האופציה הבאה שלו, בנקודה B, הוא יכול לייצר מוצר צריכה 1 וכמה מוצרי ביטחון? אוקיי, אז הפוך. מוצר ביטחון 1 ו-18 מוצרי צריכה, זה יהיה כאן. נניח זה 18 וזה 1. הוא נמצא כאן, זו הנקודה B. אוקיי. בנקודה הבאה הוא יכול לייצר שתי מוצרי ביטחון כאן, וכמה מוצרי צריכה? 15. איפשהו כאן. וזו הנקודה C. בנקודה הבאה הוא יכול לייצר שלוש מוצרי ביטחון, זה בערך כאן, ו-10 מוצרי צריכה. אני מסמן אותה כנקודה D. בנקודה האחרונה הוא יכול לייצר רק מוצרי ביטחון, הוא יכול לייצר 4 מוצרי ביטחון. וזו הנקודה E. עכשיו תסתכלו טוב. עקומת התמורה שאני מקבל, כדי לבנות אותה, צריך לחבר את כל הנקודות האלה בקווים. כל שתי נקודות אנחנו מחברים בקו לינארי. אז העקומה תיראה ככה. אני מותח קו בין A ל-B, בין B ל-C, בין C ל-D, ובין D ל-E. זו עקומת התמורה שלנו. בואו רק נסדר את הקו הראשון שיצא קצת עקום. שימו לב שמה שמאפיין את העקומה הזאת היא שהיא עקומת תמורה שהיא לא לינארית. אין כאן רצף של קו ישר, אלא נקודות שיושבים על ישרים שונים. זה מה שאנחנו רואים. עכשיו בואו נסתכל על השאלה, היא שאלה פשוטה. המשק ייצר בשנת 2000
שתי יחידות ביטחון. כלומר, בשנת 2000 המשק נמצא כאן. תסתכלו, הוא נמצא פה. כמה מוצרי תצרוכת הוא יצרוך במקביל לזה? הכי קל בעולם. אנחנו רואים שאם הוא מייצר שתי מוצרי ביטחון, הוא יכול לייצר במקביל 15 מוצרי צריכה. ומאחר ואני הצברתי לכם בתרגול הקודם, שהמשק צורך את כל מה שהוא מייצר, הוא יכול לצרוך בעצם 15 מוצרי תצרוכת. אתם צודקים. אז שואלים אתכם בבית, מה העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרי ביטחון בשנה זו? מה העלות האלטרנטיבית כולל בביטחון בנקודה C? 5Y זו תשובה נכונה. כשהמשק מייצר שתי מוצרי ביטחון, הוא נאלץ לוותר בסך הכל על 5 מוצרי צריכה. הנה העלות האלטרנטיבית הכוללת. ואז ג' בא ושואל, מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור ביטחון בנקודה זו? מה תהיה העלות האלטרנטיבית השולית? התשובה נכונה, 3Y, ובואו נראה את זה. כשהמשק מייצר מוצר ביטחון אחד, כמה Y הוא מייצר? שהוא מייצר, הוא מייצר 18Y. שהוא עובר מיחידה אחת ליחידה השנייה, כמה Y יכול לייצר? 15. כלומר, על כמה Y הוא מוותר? 3. הוא מוותר על 3Y תמורת 1X. כלומר, העלות האלטרנטיבית השולית בייצור ביטחון בנקודה הזאת היא מינוס 3. היא 3. כן. בעיקרון אמרת שכל עוד זה לא ליניארי, זה אחד בנקודה האחרונה. לא? כל... מה זאת אומרת? הנה, כל עוד זה לא ליניארית, אני בדקתי במעבר מיחידה אחת לשתי יחידות, כי רצו שאני... לא אמרנו שחייבים מ-3 ל-4, או מ-18 ל-20, כבר הנקודה האחרונה. כן, אבל הנקודה האחרונה, זה אומר, בנקודה ששאלו אותך לגביה, תראה מה שאלו פגן בגימל, מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור ביטחון בנקודה זו? כלומר, התכוונו לנקודה שבה אתה מייצר שתי מוצרי ביטחון. אז ל-2 אתה צריך להתייחס כלאחרונה. 2 היא האחרונה שלך, אז אתה מתקדם מ-1 ל-2. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה מאפיין עקומה כזאת. תגידו לי, מה העלות האלטרנטיבית השולית, תסתכלו בבקשה על הסרטוט, מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור של מוצר ביטחון אחד? מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור מוצר ביטחון אחד? 2, זה נכון. כשאני מייצר מוצר ביטחון אחד, אני נאלץ לוותר על שני יחידות Y. אתם רואים את זה? ואז אפשר להגיד שהשיפוע של הישר AB הוא מה? מינוס 2, זה נכון. אחרי זה אמרנו שהעלות האלטרנטיבית השולית בנקודה C זה מינוס 3. מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור 3 מוצרי ביטחון? 5 זה נכון. כשאתה מייצר את היחידה השלישית של מוצרי ביטחון, אתה נאלץ לוותר על 5 מוצרי צריכה. אז זה מינוס 5. ומה העלות האלטרנטיבית השולית של ייצור יחידה רביעית של ביטחון? 10, נכון. זה מה מראה לי? מה אנחנו יכולים לראות שקורה לאורך עקומת תמורה שהיא לא לינארית? שזה משתנה. שהעלות האלטרנטיבית השולית משתנה מנקודה לנקודה. אתם רואים? העלות האלטרנטיבית השולית היא לא קפואה. והרי מה זה עלות אלטרנטיבית שולית? שיפוע. שיפוע. השיפוע של עקומה כזו הוא לא קבוע, אנחנו רואים את זה. זה לא קו ישר, זה בעצם ישרים שהולכים ונעשים בעלי שיפוע יותר גדול. אתם רואים את זה? זאת אומרת, מה שמבדיל עקומת תמורה כזאת מעקומת תמורה לינארית, זה שבעקומת תמורה לינארית העלות האלטרנטיבית השולית היא קבועה ושווה לשיפוע עקומה. כאן היא משתנה מנקודה לנקודה. אבל לא נלמד את זה. זה משהו שרק אני רציתי להראות לכם לגבי המושגים. בגדול אתם לא צריכים עקומת תמורה שהיא לא לינארית. שתי שאלות כדי לסגור את הנושא הזה, לראות שאתם מבינים ואז לעבור לאמריקאיות. תסתכלו בבקשה על הלוח. מה העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור 3 מוצרי ביטחון? העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור 3 מוצרי ביטחון, התשובה 10Y, זה נכון. כשאתה מייצר 3 מוצרי ביטחון, אתה יכול לייצר 10Y, אתה בסך הכל מוותר על 10Y. מה העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור של 18 מוצרי צריכה? 3. נכון? 3 מה? תמיד 3X, 3 מוצרי ביטחון, אנחנו מדברים במונחי האלטרנטיבה. כלומר, כשאני מייצר 18 מוצרי צריכה, אני בעצם מוותר על 3 מוצרי ביטחון, כי אני יכול לייצר רק ביטחון אחד. מה העלות האלטרנטיבית השולית? מה העלות האלטרנטיבית השולית? בייצור מוצר הצריכה 20. היחידה 20 היא מוצר הצריכה. העלות האלטרנטיבית השולית? 4. לא, תקשיבו רגע שוב. מה העלות האלטרנטיבית השולית שאני מייצר את יחידת הצריכה האחרונה, את ה-20? מ-19 ל-20. שלישית. חבר'ה, חצי. תסתכלו למה.
אמרנו, אם עלות אלטרנטיבית שולית בייצור X בנקודה מסוימת, אם עלות אלטרנטיבית שולית בייצור X בנקודה מסוימת זה דלטה Y לדלטה X, זה עלות האלטרנטיבית השולית בייצור X, אז העלות האלטרנטיבית השולית בייצור Y זה ההופכי, זה דלטה X לדלטה Y. אם מצאנו שהשיפוע של קטע AB הוא מינוס 2, השיפוע של ה-X, מה השיפוע שאני מתייחס ל-Y? חצי, נכון? פה הייתי רושם חצי. זה אומר שכל יחידה שאתה מייצר מ-Y בקטע הזה AB, כמה עולה לך במונחי X? חצי. זה בדיוק ההופכי, אם זה היה 2, זה חצי. אוקיי? מה תהיה העלות האלטרנטיבית הכוללת? מה תהיה העלות האלטרנטיבית הכוללת? בייצור 10 מוצרי צריכה? לא, שוב. חבר'ה, תקשיבו לשאלה. מה תהיה העלות האלטרנטיבית הכוללת? קודם כל תשמעו אם זה כוללת או שולית. בייצור של 10 מוצרי צריכה, או 10 מוצרי צריכה. 1X, בדיוק. חבר'ה, פשוט צריך תמיד לשים לב, האם שואלים אותי על העלות האלטרנטיבית השולית או על הכוללת, כי זה בעצם מה שמעניין אותנו. האם אתם מרגישים שבקטע הזה אתם בסדר? אילו אתם מרגישים חזק? כי אני אעבור לשאלות האמריקאיות ונראה אותן. כן. דלטה זה ההפרש, תסתכל. אוקיי, אני אגדיר דלטה. מה זה דלטה? דלטה זה ההפרש. אני אומר, שאני אמרתי מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור ביטחון, מה עשיתי? נגיד בנקודה 2, עשיתי דלטה Y לחלק לדלטה X. תסתכל, אמרתי, על כמה Y אני צריך לוותר שאני עובר מ-1 ל-2? התשובה זה 3Y, נכון? זאת אומרת, אני מוותר בדלטה Y על 3Y, וכמה X אני מייצר בקטע הזה? עוד 1X, נכון? אז השיפוע יצא לי מינוס 3. זה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור המוצר ביטחון השני. אבל אם הייתי אומר לך מה העלות האלטרנטיבית השולית בקטע הזה בייצור Y, היית אומר לי, תשמע, זה דלטה X חלקי דלטה Y. עכשיו, אתה יכול לקחת את זה ולעשות ההופכי זה שליש, או להגיד ככה, דלטה X זה 1, בקטע הזה זה 1. דלטה Y, כמה זה בקטע הזה? 3, אז זה יוצא שליש. בסדר? ההפרש בין שתי נקודות זה הדלטה. למעשה ההפרש בין 18 ל-15 זה דלטה Y, וההפרש בין 2 ל-3 זה הדלטה X. אז תמיד הופכי או שזה דלטה? לא, תמיד שאנחנו נחפש עלות אלטרנטיבית שולית של Y, תהיה הופכית לעלות האלטרנטיבית השולית של X. תמיד היא תהיה ככה. אנחנו נראה את זה עכשיו בשאלות אמריקאיות. עוד שאלה לגבי השאלה הזאת. שאלות שלכם. כן. זאת אומרת, אומרים לך שהמשק ייצר 10 ועכשיו הוא עובר לייצר 18? כן, כי לא אתה קורא להפרש הזה, כי זה לא שולי. אוקיי, אז קודם כל אתה לא, בקטע הזה, אתה לא מחשב למעשה עלות אלטרנטיבית שולית, כי זה לא על ישר אחד. זאת אומרת, לא ישאלו אותך בקטע הזה על עלות אלטרנטיבית שולית, כי יש לך בעצם שני מקטעים. ובכלל, אנחנו מתעסקים עם מקומות שהן לינאריות. עכשיו, אם זה היה לינארית, היית יכול להתייחס לזה כשולית. לא, יש לזה שם, לקטע הזה? לא, אנחנו לא, אין עוד שם לקטע הזה, לא. עוד שאלות. כן. אני אומר ככה. אתגרתי אתכם קצת ואמרתי, נניח ואני נמצא כאן, תסתכלו. אני מייצר 19 מוצרי צריכה, אוקיי? ואני רוצה לעבור מייצור של 19 מוצרי צריכה לייצר 20 מוצרי צריכה. על כמה X אני צריך לוותר? אז אופציה אחת זה להגיד, אוקיי, שייצרת 19 מוצרי צריכה, כמה X אתה בעצם ייצרת? כמה X ייצרת? בואו נסתכל. אוקיי, שייצרת 19 מוצרי צריכה, אם כאן בכל ההפרש הזה אתה מייצר 2Y, וכאן יש לך X, אתה מייצר בעצם חצי, נכון? אתה מייצר חצי מוצר של ביטחון. כשאני מייצר למעשה 19 מוצרי צריכה, אני יכול במקביל לייצר חצי מוצר ביטחון. אז אם אני אעבור מ-19 ל-20, כמה מוצרי ביטחון אני אוכל לייצר? מחצי לאפס, כלומר אני אוותר על חצי מוצר ביטחון. עכשיו, איך מצאתי את זה? אמרתי, אם העלות האלטרנטיבית השולית בייצור X בקטע הזה היא 2, היא 2, את רואה שמצאנו שזה 2? כי עשינו 20 פחות 18 זה 2 לחלק ל-1, אז ההופכי זה העלות האלטרנטיבית השולית ב-Y, חצי. בסדר? טוב. חבר'ה, בואו איפה המסגן זה? לא, זה התאורה. מזגן.
אז הנה הוא שם, היא מדליקה אותו. טוב, חבר'ה, אני עובר לשאלות האמריקאיות. בבקשה לפתוח את חוברת התרגילים שלכם בשאלה ראשונה. אוקיי. מי שעדיין לא מכיר, אז החוברת שאני מדבר עליה, זה החוברת שנמצאת בנושא 2, חוברת תרגילים תשע"ג. ואני מתחיל עם תרגיל מספר 1, נושא 1, עקומת התמורה ותופעת המחסור. טוב, שימו לב חבר'ה, שאלה אחת זו שאלה אמריקאית, שאלה פשוטה, בואו נראה איך אנחנו פותרים אותה. בעקומת תמורה של קו ישר, של קו לינארי, בואו נסרטט עקומת תמורה כזאת, רק סקיצה, כדי לראות את ה... נניח וזאת עקומת התמורה שלי, זה Y וזה X, המשק מייצר מזכיר לכם שני מוצרים, ועקומת התמורה היא לינארית, היא נראית ככה. זו עקומת תמורה לינארית, אוקיי? בואו נחזור רגע למספרים שהיו עם יותם, יהיה לי מאוד קל להדגים על זה. פה היה לנו תנ"ך, היה לנו 3 תנ"ך, פה היה לנו חשבון, מזכיר לכם, מקסימום היה 15 חשבון. אוקיי? ובואו נראה את התשובה, את השאלה עצמה. אז אומרים לי, בעקומת תמורה של קו ישר, העלות האלטרנטיבית השולית לייצור מוצר א' קבועה, ושווה לעלות האלטרנטיבית השולית לייצור מוצר ב'. האם זה משפט נכון? כן. האם הוא נכון? כן. כן או לא? מי חושב שכן? מי חושב שלא? אוקיי, אז אני שמח כאן שהרוב צדק. המשפט הזה הוא לא משפט נכון, בוא נראה למה. החלק הראשון של ההיגד הזה הוא חלק שהוא נכון. העלות האלטרנטיבית השולית לייצור מוצר א' קבועה. זה נכון. תסתכלו. מוצר א' הוא לצורך העניין מוצר X. זה מוצר א'. מה העלות האלטרנטיבית השולית של מוצר א' פה? תחשבו לי, מה העלות האלטרנטיבית השולית של א'? 5. 5, השיפוע של הישר הזה הוא 5. כל יחידת X עולה לך 5 יחידות Y. מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור Y? חמישית, ההופכי. העלות האלטרנטיבית השולית ב-Y היא חמישית. אז זה שהעלות האלטרנטיבית השולית לייצור מוצר א' היא קבועה, זה נכון, כי זה עקומת תמורה לינארית. אבל היא לא שווה לעלות האלטרנטיבית השולית בייצור מוצר ב', היא ההופכית שלה. אגב, אתם יכולים לחשוב על מקרה שהן כן יהיו שוות? בדיוק, שהשיפוע יהיה אחד. למשל, אם הייתה לכם עקומת תמורה כזאת, תסתכלו. אם הייתה עקומת תמורה כזאת, זה Y וזה X, אוקיי? ובעקומת תמורה שהיית יכול לייצר 100Y ואו 100X, והייתי מחבר את זה בקו ישר, מה הייתה השיפוע של עקומה כזאת? 1. זאת אומרת, העלות האלטרנטיבית השולית בייצור X זה 1. מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור Y? גם 1. אבל חברים, זה מקרה פרטי, זה לא תמיד קורה. אם משהו לא תמיד קורה, אי אפשר להגיד שהטענה נכונה. כלומר, התשובה הנכונה היא שא' זה לא נכון. זאת אומרת, א' זה אומר, האם היא שווה תמיד לעלות האלטרנטיבית השולית לייצור מוצר ב'? לא, היא שווה רק במקרה שהשיפועים יהיו שווים לאחד. אבל אם השיפוע יהיה שווה לכל מספר אחר, שזה קורה רוב הפעמים, היא תהיה הופכית לעלות האלטרנטיבית השולית של ייצור מוצר ב'. האם זה ברור? אוקיי, ב'. עליין אנחנו שואלים על עקומת תמורה לינארית ב', העלות האלטרנטיבית הכוללת לייצור מוצר א' קבועה לאורך העקומה. האם זה נכון? מה היא? משתנה, ולא סתם משתנה. ככל שאני מגדיל את X, מה קורה לעלות האלטרנטיבית הכוללת? גדלה. גדלה, תסתכלו. אם הייתי מייצר יחידה אחת מ-X, אני יכול לייצר בעקומה כזאת כמה מ-Y? 10. אני מזכיר לכם, עקומה כזאת זה Y שווה ל-15 מינוס 5X. תציבו כאן 1, כמה תקבלו בישר? 10. ואם תציבו כאן 2, כמה תקבלו בישר? 5. מה קורה לעלות האלטרנטיבית הכוללת? כמה היא שווה בנקודה 1? 5Y. תמיד תתרגלו להגיד במונחי המוצר השני, זה 5Y. ומה קורה לה שאתה מייצר 2X? היא שווה ל-10Y, היא גדלה. ומה קורה לה שאתה מייצר 3X? שווה ל-15Y. זאת אומרת, אנחנו רואים שככל שאתה מייצר יותר X, העלות האלטרנטיבית הכוללת הולכת וגדלה. בסדר? אז זה שהיא קבועה זה לא נכון. זה אומר שג' זו לא תשובה נכונה. ד', כל התשובות אינן נכונות, זו התשובה הנכונה. בסדר?
כמובן, חבר'ה, שהרמה הולכת ועולה, זה לא תצפו, זה לא שאלות שאנחנו שואלים, אנחנו שואלים שאלות ברמה יותר גבוהה, אנחנו רק בהתחלה, אבל עוד פעם, אנחנו נתרגל את כל האופציות ואת כל הדברים, אבל אנחנו מתחילים ככה מקל ואנחנו עוברים לשאלות שהן יותר קשות. מה זאת אומרת עולות? שהשיפוע שלהם הוא חיובי? לא, האם עקומת... אוקיי, שאלה מצוינת. האם עקומת התמורה... הנה, זה השאלה... בואי נעשה את השאלה השנייה ואחר כך אנחנו נדבר. נכון? עכשיו אנחנו נדבר על זה. טוב, תראו. אנחנו בשאלה מספר 2, שזרקתם כבר את התשובה לאוויר, אבל בכל זאת אני רוצה לעשות אותה. שימו לב. שאלה 2 אומרת ככה. עקומת התמורה יורדת משמאל לימין, בגלל העובדה הבאה. תראו, אנחנו יודעים שעקומת התמורה יורדת משמאל לימין, עכשיו היא הייתה מסורטטת כאן. זה Y וזה X, ובאמת עקומת התמורה יורדת משמאל לימין. אני שאלתי אתכם בשיעור הקודם, בתרגול הקודם, למה עקומת התמורה נראית ככה, ולא לצורך העניין נראית ככה? תסתכלו. הרי אמרתי, יכולתי לסרטט גם קו ישר ככה. למה זאת עקומת תמורה וזאת לא? מה מבדיל ביניהם? אני מזכיר לכם, עקומת התמורה זה אומרת, עקומת התמורה אומרת, עקומת התמורה זה אוסף כל אפשרויות הייצור הכי טובות, כשהמשק נמצא בשני תנאים, תעסוקה מלאה ויעילות, שהוא מעסיק את גורמי הייצור באופן מלא, והוא גם מייצר באופן יעיל. עכשיו, אנחנו אמרנו שכל בעיית המחסור נובעת מהסיבה שגורמי הייצור נמצאים במגבלה, במחסור. ולכן תסתכלו, אם אתה מעסיק כמות נתונה מקסימלית כאן של גורמי ייצור, ואתה מעסיק אותם ביעילות, ככל שאתה רוצה לייצר יותר X, מה אתה נאלץ לעשות? לוותר על Y. הרי אם אני רוצה להשיג יותר X, אני לוקח חלק מגורמי ייצור, עובדים מכונות, מעביר אותם ל-X, ואז מוריד גורמי ייצור בייצור Y. אז כמות Y קטנה וכמות X גדלה. האם עקומה כזו הייתה יכולה בתנאים שלנו להיות אפשרית? התשובה היא לא. למה זאת לא אפשרית? כי מה אני רואה בעקומה כזאת? בדיוק. עקומה כזאת מראה לי כאילו יש לי משאבים בלי סוף. אני יכול לייצר גם יותר מ-X כל הזמן וגם יותר מ-Y. אבל אנחנו יודעים שכמות העובדים, כמות המכונות, כמות המחצבים היא נתונה. אתה לא יכול בכמות סופית של משאבים לייצר גם יותר מ-X וגם יותר מ-Y בלי מגבלה. זאת לא מציגה תופעת מחסור. זאת עקומה שמציגה תופעת מחסור. האם לכולם זה ברור? עכשיו בואו נראה מה רשמו בתשובות. רשמו בתשובות, האמת היא, תשובות שעוד לא יכולתם להבין חלק מהם, אבל אני אסביר אותם בהמשך. אבל בואו נראה. עקומת תמורה יורדת משמאל לימין בגלל ההתמחות של גורמי ייצור. רק שתבינו, התמחות זה אומר שיש לגורם ייצור אחד, מושג שלמדתם היום, יתרון יחסי, ולגורם ייצור אחד יתרון יחסי במוצר א', ולגורם השני יתרון יחסי במוצר ב'. זה הנושא של ההתמחות. אגב, אתם לא לומדים את זה במסגרת הקורס מבוא לכלכלה מיקרו, אני יכול לספר לכם שעקומת התמורה, מה שראינו מקודם, עקומת תמורה שבורה, עצם זה שעקומת התמורה היא שבורה, זה נובע בגלל התמחות של גורמי ייצור, זה משהו שאנחנו לא צריכים לסמסטר הזה, זה לא מה שאומר שעקומת תמורה יורדת משמאל לימין, זה לא הסיבה הזאת. בגלל היתרון המוחלט שיש לגורם ייצור אחד על פני השני, היום למדתם מה זה יתרון מוחלט, אין קשר בין היתרון מוחלט לבין זה שעקומת התמורה יורדת, והתשובה הנכונה זה ג', בגלל המחסור בין גורמי הייצור, עקומת התמורה יורדת משמאל לימין. שאלה פשוטה, שאלה שדי הגדרנו אותה בהתחלה, אני רוצה לעבור בדרך כלל לשאלה שמבלבלת סטודנטים, שאלה 3. בואו נעשה אותה, כי היא שאלה כבר יותר ככה ברמה. טוב. אז בשאלה 3 אומרים לי ככה. משק מייצר ביעילות, בואו נקרא את השאלה. משק מייצר ביעילות שני מוצרים. ביטחון ומוצרים אזרחיים. כתוצאה ממלחמת לבנון השנייה, הוחלט להגדיל את ייצור מוצרי הביטחון, כתוצאה מכך. בואו נסרטט את זה. תראו, המשק שלנו מייצר ביעילות שני מוצרים. בגלל שהוחלט להגדיל את ייצור מוצרי הביטחון, ברשותכם אני אסמן את X כמוצרי ביטחון. אז זה מוצרי ביטחון. אגב, מי שסימן הפוך, אין בעיה עם זה. זה מוצרי ביטחון וזה מוצרים אזרחיים. עכשיו תראו, חבר'ה,
עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם, מאחר ואנחנו מדברים רק על עקומות תמורה לינאריות, אפשר למתוח כאן קו ישר ולהגיד, תראו. זה מקסימום מוצרי ביטחון שהוא ייצר, X-Max נקרא לזה, וזה מקסימום מוצרים אזרחיים שהוא ייצר, Y-Max. עכשיו, במצב המוצא, חבר'ה, במצב המוצא המשק מייצר ביעילות משני המוצרים, גם X וגם מ-Y. בואו נראה את זה, בואו נניח שזאת נקודת מצב המוצא, נקודת האפס, הוא מייצר X0 מוצרי ביטחון ו-Y0 מוצרים אזרחיים. זה למעשה מצב המוצא שלי, בסדר? עכשיו, מה קרה במשק הזה? כתוצאה ממלחמת לבנון השנייה, החליטו להגדיל את ייצור מוצרי הביטחון, זאת אומרת, החליטו להתקדם ימינה בעקומת התמורה. נניח לייצר כאן, לייצר X1 מוצרי ביטחון, וזה אומר שמה נאלצו לעשות מהמוצרים האזרחיים? להוריד את הייצור, לייצר פחות מהמוצרים האזרחיים, Y1 מוצרים אזרחיים. אגב, מישהו ראה את הכתבה שהעלינו בדמרקר על עקומת התמורה? אוקיי, אז שם העלינו לכם כתבה מאוד יפה שטרכטנברג, אתם זוכרים שבעקבות המחאה החברתית בקיץ 2011, ראש הממשלה מינה ועדה, ועדת טרכטנברג, ברשותו של פרופסור אמנואל טרכטנברג, ומה שהוועדה הזו הייתה צריכה לעשות זה לראות למעשה האם אפשר להקצות את המשאבים אחרת, האם אפשר לתת יותר לדברים, לצרכים שהם חברתיים. אז אתם יודעים, אחד הביקורת שהייתה כלפי הצעירים שהפגינו והדברים, הביקורת הייתה שצריך להבין שאם רוצים לייצר יותר מוצרים אזרחיים, רוצים לתת יותר, צריך לוותר על משהו אחר. אין דבר כזה לייצר יותר מוצרים אזרחיים ולא לוותר על כלום, ואנחנו מכירים את זה. ואז טרכטנברג נותן דוגמה שזה בדיוק השיעור הראשון בכלכלה, במבוא לכלכלה מיקרו, הנושא של תותחים וחמאה. נותן, כן. אם אתה רוצה לייצר יותר חמאה, או יותר תותחים לצורך העניין, אתה צריך לוותר על חמאה, כי אין נש מעין. כל דבר תלוי, כרוך בוויתור, ובדיוק זה מזכיר את השאלה הזאת. אתה רוצה לייצר מוצרי ביטחון? זה בא על חשבון משהו. זה בא על חשבון המוצרים האזרחיים שאתה תייצר. מישהו רוצה לשאול שם משהו? אגב, לא, אז אני יכול להגיד לך שהדוגמאות עם תותחים וחמאה, דוגמאות שקיים הרבה מאוד שנים בכלכלה מיקרו, כל הספרים מלכתחילה עם תותחים וחמאה, ואני רוצה שתבררו לשבוע הבא למה כל הזמן מדברים על תותחים וחמאה. נסו לברר ככה בגוגל, למה כל הזמן אומרים תותחים וחמאה, מה הרעיון, מי אמר את זה פעם ראשונה, באיזה שנה. נסה לחשוב על זה. חבר'ה, אז תראו, זה ככה שיהיה לכם משעמם בבית. טוב, תראו. חבר'ה, אז המשק שלנו בוחר לייצר בעקבות מלחמה מסוימת יותר מוצרי ביטחון, פחות מוצרים אזרחיים, ושימו לב שאני רוצה לעשות חצים שיגידו איך המעבר היה מנקודה 0 ל-1, כלומר, יותר מוצרי ביטחון, פחות מוצרים אזרחיים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, האם המשפט הבא הוא משפט נכון? תסתכלו טוב. כתוצאה מכך, העלות האלטרנטיבית הכוללת לייצור מוצרים אזרחיים תגדל ולייצור מוצרי ביטחון תקטן. לא. מה אתם אומרים? כן. מי אומר לא? מי אומר כן? הפעם הזה הרוב טועה. לא זו התשובה הנכונה ואני אסביר. אני אסביר? חבר'ה, תסתכלו. תסתכלו טוב, זו שאלה מבלבלת. כי צריך תמיד עלות אלטרנטיבית זה במונחי המוצר האחר. תסתכלו. כשהמשק ייצר X0 מוצרי ביטחון, אוקיי? בואו נתחיל עם מוצרים אזרחיים, כי רשום קודם על מוצרים אזרחיים, נכון? בואו נתחיל עם מוצרים אזרחיים. כשהמשק ייצר Y0 מוצרים אזרחיים, מה הייתה העלות האלטרנטיבית הכוללת שלו? לא. שהוא ייצר עוד פעם Y0 מוצרים אזרחיים, מה העלות האלטרנטיבית שלו? מה היא הייתה? כשהמשק ייצר Y0 מוצרים אזרחיים, העלות האלטרנטיבית שלו הייתה X-Max, פחות X0, רואים את זה? זה הקטע הזה. נכון? זה היה במצב המוצא. מה קרה כתוצאה מכך שהמשק ייצר פחות מוצרים אזרחיים? מה הפכה להיות העלות האלטרנטיבית? היא הפכה להיות, בדיוק, סתכלו, שהוא מייצר Y1, העלות האלטרנטיבית הכוללת היא X-Max פחות X1. כלומר, היא הופכת להיות ל-X-Max פחות X1. אז מה קרה לעלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרים אזרחיים? מה קרה לה? קטנה. אתם רואים? זה היה ככה, וזה הפך להיות ככה. העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרים אזרחיים היא קטנה. בואו נסתכל על העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרי ביטחון. שהמשק ייצר X0 מוצרי ביטחון,
מה הייתה העלות האלטרנטיבית הכוללת שלו? נכון, שהוא ייצר X0 מוצרי ביטחון, העלות האלטרנטיבית הכוללת Ymax פחות Y0. זו הייתה העלות האלטרנטיבית הכוללת שלו, Ymax פחות Y0. וכאשר הוא מייצר X1 מוצרי ביטחון, מה העלות האלטרנטיבית הכוללת שלו? Ymax פחות Y1. זה הופך להיות ל-Ymax. Y1. מה קרה לעלות האלטרנטיבית הכוללת? שייצור מוצרי ביטחון? גדלה. אז העלות האלטרנטיבית הכוללת זה במוצרים אזרחיים קטנה, ובמוצרי ביטחון גדלה. התשובה הנכונה אם כך היא תשובה 2, היא תשובה ב' נכון. העלות האלטרנטיבית הכוללת לייצור מוצרים אזרחיים תקטן, ולייצור מוצרי ביטחון תגדל. שימו לב שתשובה אחת היא בדיוק הפוך. היא אומרת שהעלות האלטרנטיבית הכוללת לייצור מוצרים אזרחיים תגדל, ולייצור מוצרי ביטחון תקטן. ושלוש היא לא נכונה, כי היא אומרת שהעלות האלטרנטיבית הכוללת למיצור מוצרים אזרחיים היא לא תשתנה, ואנחנו רואים שהיא קטנה, משתנה. נכון? זה בטוח. אז ג' נופלת ישר, וההתלבטות זה בין 1 ל-2, והתשובה הנכונה היא 2, כי זה בדיוק הפוך. זה שוש? מישהו לא הבין את השאלה הזאת? כולם, כל מי שהצביע מקודם, שאמר שהתשובה הנכונה היא א', מבין למה אותה? מבין שתמיד עלות אלטרנטיבית זה במונחי המוצר השני, זה לא באותו מוצר. תמיד במונחי המוצר השני. לא הבנתי איך זה קטן מזה. איך? עוד פעם? זה קטן. על העלויות? אני מסביר עוד פעם. חבר'ה, תסתכלו. שנייה. הייתה פה שאלה. כשאנחנו היינו במצב המוצא, ייצרנו X0 מוצרי ביטחון, נכון? מה העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור X0 מוצרי ביטחון? אוקיי, זה הבנתי. מהי? לא. בייצור X0 מוצרי ביטחון, מה העלות האלטרנטיבית הכוללת? Ymax פחות Y0, נכון? זה העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרי ביטחון בנקודה 0. מה קורה לעלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור X1 מוצרי ביטחון? את רואה? מה אז קורה לה? אז העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרי ביטחון גדלה. את רואה העלות האלטרנטיבית הכוללת במוצרי ביטחון גדלה. עכשיו בואי נסתכל הפוך. העלות האלטרנטיבית הכוללת, תגידי לי את, שאני מייצר Y0. Y0 במצב המוצר, מוצרים אזרחיים, מה העלות האלטרנטיבית הכוללת? נכון, זה. את רואה? Xmax פחות X0. כשאני מייצר Y1, מה העלות האלטרנטיבית הכוללת? נכון, אז מה קרה לעלות האלטרנטיבית הכוללת במוצרים אזרחיים? תקטן. בסדר? חבר'ה, עד לכאן, כן? למה זה משנה? העלות האלטרנטיבית הכוללת בייצור מוצרים אזרחיים או לייצור? למה זה? כי תראה, תמיד שאומרים לך עלות אלטרנטיבית, זה במונחי המוצר השני. לא משנה רשום ב' או ל'. מה, למילה ב'? לא, שהעלות אלטרנטיבית הוא ה-Y. כן. טוב, חבר'ה, האם הנושא הזה של עקומת תמורה, עלות אלטרנטיבית כוללת, עלות אלטרנטיבית שולית, ברור לכם? כן. כן, נכון, הוא די, כבר מצינו את הקטע הזה, הבנו את זה. אני עובר, אני רוצה שתרשמו כותרת. תרגול מסחר בינלאומי. אני אחבא פה את המצגת שיהיה לנו יותר נוח. כן, תרגול מסחר בינלאומי. כן, המלצה מאוד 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 חשוב. שאלות אמריקאיות זה שאלות לכל דבר, ולכן אני ממליץ לסרטט, לכתוב, לעשות הכל כדי לפתור אותה. תדעו לכם, 14 שאלות מתוך המבחן שלכם זה שאלות אמריקאיות, זאת אומרת 70% זה שאלות אמריקאיות, ולכן מאוד כדאי לפתור את זה ממש כמו שאלה רגילה, בצורה הזאת. לא לסמן רק את התשובה הנכונה, זה אף פעם לא עובד. טוב, אז הכותרת שלכם, תרגול סחר בינלאומי, והמושגים יתרון יחסי ויתרון מוחלט, אני ממש אתן שאלה ואנחנו נפתור אותה. איך היה החומר הזה של מסחר בינלאומי עם רונית? בסדר? יופי, אז היום אנחנו נעשה עוד דוגמה מספרית. מה זה, מה השאלה? נדע רק מחר, אם זה היה בסדר. נדע רק מחר, אוקיי. אז תרגול סחר בינלאומי. תראו. קודם כל, לפני שאני ככה מראה לכם את הדוגמה המספרית, אני רוצה להגיד לכם שמסחר בינלאומי זה דבר מאוד מאוד חשוב.
אין משק היום, אין משק. יש משקים כאלה, אבל היום רוב המשקים המודרניים, המשקים המערבים, לא רובם, כל המשקים המודרניים המערבים, מקיים מסחר בינלאומי, וזה ברור לכם. משק לא יכול לייצר בעצמו את כל המוצרים והשירותים שהוא רוצה, הוא חייב לקיים סחר, והסחר הזה מסתבר שהוא טוב לשתי המדינות, לשני המשקים. ובאמצעות הוכחה פשוטה בכלכלה, אנחנו נראה איך מסחר משפר את מצבם של שני המשקים. קודם כל, הדבר הכי חשוב לומר כאן, לפני שאני נותן דוגמה, הכי חשוב לומר, ואני חושב שרונית אומרת את זה כמשפט ראשון, מסחר בינלאומי יתקיים רק אם שני משקים ישפרו את מצבם לאחר המסחר. הרי אין טעם לקיים מסחר בינלאומי אם משק לא ישפר את מצבו. הרי אם אני נמצא במצב מסוים ואני אקיים מסחר בינלאומי, מה הטעם לקיים מסחר בינלאומי אם לא שיפרתי את המצב שלי? אז קודם כל צריך להיות לכם בראש שמסחר בינלאומי מתקיים רק אם שני המשקים ישפרו את מצבם לאחר המסחר. בסדר? זה נקודת המוצא שלנו. בואו תרשמו דוגמה, דוגמה מספרית. כן, את מצבם, את מצבם. דוגמה. נתונים שני משקים, משק א' ומשק ב'. נתונים שני משקים, משק א' ומשק ב'. במשק א' קיימים 100 עובדים שכל אחד מהם יכול לייצר במשך שנה יחידת מזון אחת או 3 יחידות לבוש. נקודה. במשק ב' קיימים גם 100 עובדים שכל אחד מהם יכול לייצר במשך שנה יחידת מזון אחת או 3 יחידות לבוש. מה אמרתי בראשון? 3 יחידות? אז בראשון תעשו את זה 2Y. שתי יחידות, בראשון שיהיה 1X או 2 לבוש, ובשני שיהיה 3 יחידות לבוש. אני חוזר עוד פעם. במשק א', נכון, היו 100 עובדים? ואמרתי, כל עובד יכול יחידת מזון אחת? או שתי יחידות, אז לרשום, למשק א', 2 יחידות לבוש. ובשני זה יחידת מזון אחת או 3 יחידות לבוש. אוקיי. עכשיו, בואו נמשיך משפט הבא. נתון שכל אחד מהמשקים, מעוניין לצרוך במצב המוצא, נתון שכל אחד מהמשקים מעוניין לצרוך במצב המוצא, 50 יחידות מזון, מעוניין לצרוך במצב המוצא, 50 יחידות מזון, וכמה שיותר יחידות לבוש. לא משנה, זה שנה. בואו נקרא לזה שנה. חבר'ה, זו השאלה. אני רוצה לראות שהבנתם את הנושא של סחר בינלאומי. אני הולך עוד מעט, אנחנו נדבר על טווח מחירים, נדבר על הכל. בואו נעשה אותה. עכשיו, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות, לא נתתי את השאלה, אבל אנחנו נתקדם, אני אשאל כמה שאלות. הדבר הראשון שאני רוצה, שנסרטט עקומת התמורה של משק א' ושל משק ב'. מצד שמאל הלוח, אצלי תהיה עקומת התמורה של משק א', מי שרוצה שיהיה גביע שמאל משק א', ימין משק ב'. בואו נעשה את זה. בואו נניח ש-X זה מזון. X זה מזון, Y זה לבוש, זה משק א'. ויש לנו גם Y מזון, X לבוש, סליחה, X מזון, Y לבוש במשק ב'. חבר'ה, לפי הנתונים שלכם, כמה עובדים יש לי במשק א'? 100. כמה כל אחד יכול לעשות X במשך שנה? 1. כל עובד יכול לייצר בעצם, בדיוק,
יחידת X1, אם אני שולח את כל ה-100 לייצר רק X, הם יכולים לייצר לי מקסימום 100X. אז אני שם פה 100. בואו נלך ל-Y. כמה הם יכולים לעשות במקסימום Y? 200. כל עובד יכול לייצר 2Y, במשך שנה יש לי 100 עובדים, 200Y. בין שתי הנקודות עובר קו ישר, זו עקומת התמורה שלנו. אני עובר למשק ב'. אם אני שולח את כל ה-100 עובדים לייצר רק X, כמה יחידות מזון הם יכולים לעשות? 100X. אם אני שולח את כל ה-100 עובדים לייצר רק Y, כמה Y הם יכולים לעשות? 300, כי כל עובד יכול במשך שנה לעשות 3Y, אז זה בסך הכל יוצא 300. ואני מסרטט עקומת התמורה. רצה קצת עקום. טוב. בסדר? עכשיו ככה. אמרו לנו כבר בנתוני השאלה שכל משק רוצה לצרוך 50 יחידות מזון במצב המוצא. 50X, נכון? אז אני רוצה לראות כמה יחידות לבוש כל משק במצב המוצא יוכל לצרוך במקביל. אז שלב הראשון, בואו נבנה את המשוואה של עקומת התמורה בכל משק. מה המשוואה של עקומת התמורה במשק א', y שווה למה? מינוס 2x זה נכון, פלוס 200. זאת אומרת, אני ארשום את זה כ-200 מינוס 2x. עוד פעם אני חוזר למי שעדיין ככה לא זוכר את זה. 200 זה החותך עם ציר ה-y, לכן שמתי אותו כאיבר חופשי. והשיפור פה הוא מינוס 2, אם אני עושה 200 לחלק ל-100 זה 2, ובגלל שהישר יורד משמאל לימין זה מינוס 2. הנה זה כאן. בסדר? ולכן, תסתכלו, אם אני מציב פה 50 יחידות מזון, כמה יחידות לבוש משק א' יוכל לצרוך במקביל? 100. התשובה הנכונה זה 100. בואו נסמן את נקודת המוצא בתור A. זו נקודת המוצא של משק א', A. שמתי כאן במקום X 50, וקיבלתי 200 מינוס 100, 100. זאת אומרת, משק א' יכול לצרוך 50 יחידות מזון, ובמקביל לייצר ולצרוך 100 יחידות לבוש. גם בלי הצבא, אפשר לחשוב שיש 100 עובדים, 50 מוקצים. נכון, נכון, בדיוק. אפשר בלי הצבא, אפשר עם הצבא, מה שאתם רוצים. חבר'ה, מה משוואת עקומת התמורה של משק ב'? מה היא תהיה? Y שווה למה? 300. Y שווה, אפשר לרשום את זה באותה צורה, 300 מינוס 3X. אנחנו רואים שפה השיפוע הוא לא מינוס 2, הוא מינוס 3. 300 לחלק ל-100 זה 3. בואו נוסיף את הסימן השלילי, זה מינוס 3. עכשיו, אם אני מציב, אם המשק הזה גם רוצה לצרוך 50X במצב המוצא, כמה Y יכול לצרוך במקביל? 150 זו תשובה נכונה. או שתציבו במשוואה, תסמנו בנקודה A, או שתעשו בשיטה של כמה עובדים מייצרים לי את זה, ואז בעצם אני יכול לשים כאן 150. האם כולם רואים על הלוח או במחברות את הנקודות A? אלה נקודות הייצור והצריכה של המשק במצב המוצא. משק א' מייצר 50 מזון, 100 לבוש וצורך אותם. משק ב' מייצר 50 מזון, 150 לבוש וצורך אותם. זה המצב של כל משק לפני מסחר בינלאומי. עד עכשיו לא עשיתי שום דבר שקשור במסחר. מה אמרתי לכם בתחילת הדברים? שהמסחר יתקיים רק אם מה יקרה? שני המשקים ירוויחו מהמסחר הזה. תכף נראה איך הם מרוויחים, אבל רק אם הם ירוויחו מהמסחר הזה. תראו, כשמדברים על מסחר בינלאומי, צריך להגדיר לכם שני הגדרות שרונית עשתה את זה. יתרון יחסי ויתרון מוחלט. מי יכול להגיד לי במילים שלו, בצורה הכי פשוטה, מה זה יתרון יחסי? כן. מי שמייצר... בואי ננסה קצת להיות יותר מדויקים. טיפה יותר מדויקים. היא אמרה מי שמייצר יותר בפחות מאמץ. חסר לי משהו, כן? עשית? כמה מהמוצר? יחידה אחת. כלומר, אנחנו אומרים, אתם רוצים לרשום עוד פעם הגדרה או שיש לכם? אני אעשה, מי שרוצה, לא צריך לרשום כולם, אני פשוט רק בשביל שיהיה לכם רצוף כזה גם בתרגול, יתרון יחסי. אנו נאמר שלמשק א' יש יתרון יחסי על פני משק ב'. בייצור מוצר מסוים,
אם הוויתור על מוצרים אחרים, אם הוויתור על מוצרים אחרים, פסיק, הכרוך בייצור, יחידה אחת מאותו מוצר, מהו? הכרוך בייצור יחידה אחת מאותו מוצר הוא נמוך יותר. הוא נמוך יותר. יפה, נקודה, ואנחנו נגיד את זה, במילים אחרות, במילים אחרות, אם העלות האלטרנטיבית השולית בייצור אותו מוצר, מהי? מהי? נמוכה יותר, בדיוק. תסתכלו בבקשה על הדוגמה הזאת. אני רוצה לדעת כאן, לאיזה משק, תסתכלו בבקשה, יש יתרון יחסי בייצור מזון. למה לאלף יש יתרון יחסי? מסכים איתכם, למה לאלף יש יתרון יחסי בייצור מזון? מה הסיבה? נכון, תסתכלו חבר'ה. שמשק א' מייצר יחידת מזון אחת. שמשק א' מייצר יחידת מזון אחת. כמה זה עולה לו במונחי Y? שתי Y. מה שהוא מייצר מזון אחת, הוא לא יכול לייצר עוד שתי יחידות לבוש, הוא מוותר על שתי יחידות לבוש. שמשק ב' מייצר יחידת מזון אחת, על כמה יחידות לבוש הוא בעצם מוותר? שלוש. אז איזה משק כאילו יש יותר זול לו לייצר את X? א', לכן יש לו יתרון יחסי ב-X. אתם רואים? העלות האלטרנטיבית השולית של א' גם נמוכה יותר בייצור X, נכון? אז בואו נרשום כאן בצד, לזה יש יתרון יחסי בייצור X. לזה יש יתרון יחסי בייצור X. חבר'ה, העלות, למה? כי אנחנו רואים שהעלות האלטרנטיבית השולית קטנה יותר, אבל אני לא רוצה שתזכרו כמותו, כי אני רוצה שתבינו. תמיד תשאלו את עצמכם, תשמעו, שמשק א' מייצר יחידת X, כמה זה עולה לו במונחי Y? 2. שמשק ב' מייצר יחידת X, כמה זה עולה לו במונחי Y? 3. אז אם לזה זה עולה פחות, לא יש יתרון יחסי ב-X. אבל זה לא בטוח שזה עולה לו פחות. איפה היו שפשוט יותר יעיל ביבול? לא, זה עולה לו פחות. אנחנו מדברים, כשאני מדבר על עלויות, אני מדבר במונחי המוצר השני, לא בכסף. כרגע במונחי המוצר השני, אתה רואה בבד, 2 זה תמיד יותר נמוך מ-3, זאת אומרת שזה עולה לו פחות, חד משמעית. עכשיו השאלה היא כזאת. חבר'ה, תראו, מה העלות האלטרנטיבית, אני רוצה לשאול אתכם ונעשה את זה, מה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור Y, בייצור לבוש, בכל אחד מהמשקים? מה תהיה העלות האלטרנטיבית השולית כאן בייצור לבוש? חצי. חצי, תמיד ההופכית. אם העלות האלטרנטיבית השולית במזון היא 2, העלות האלטרנטיבית השולית של Y היא חצי. ומה תהיה העלות האלטרנטיבית השולית בייצור לבוש כאן? שליש, היא ההופכית, הנה זה נמצא כאן, זה שליש. עכשיו תסתכלו. אתם עכשיו יודעים את העלות האלטרנטיבית השולית בייצור לבוש. לאיזה משני המשקים יש יתרון יחסי בייצור לבוש? למשק ב'. אנחנו רואים שמשק ב' מייצר יחידת לבוש אחת, כמה זה עולה לו במונחי מזון? שליש. ושמשק א' ייצר יחידת לבוש אחת, כמה זה עלה לו במוצרי מזון? חצי. למי זה עולה פחות? למשק ב' זה עולה פחות. לבוש, יחידת לבוש אחת, עולה לו רק שליש יחידות מזון. אז למשק ב' יש יתרון יחסי, נרשם ככה, יתרון יחסי במוצר Y. עכשיו חבר'ה, זה חוק או כלל. אם למשק אחד יש יתרון יחסי במוצר אחד, למשק השני יהיה יתרון יחסי במוצר השני, בכפוף להנחות שאמרנו, שני מוצרים וכל זה. אז אם למשק אחד יש, אמרנו, למשק א' יש יתרון יחסי ב-X, אפשר לדעת בצורה אוטומטית שלמשק ב' יהיה יתרון יחסי ב-Y, כי מדובר רק על שני מוצרים. שאנחנו יכולים להבין גם מה ההיגיון. אם פה העלות האלטרנטיבית השולית היא נמוכה יותר, בייצור X, והעלות האלטרנטיבית השולית בייצור Y היא ההופכית, אז מה היא תהפוך להיות מבין השתיים? הגבוהה יותר. אז אם זו הגבוהה יותר בייצור Y, זאת הנמוכה יותר. האם זה ברור לכם הקטע הזה? יש מי שלא ברור לו, חבר'ה? אוקיי. אז אוקיי, למשק א' יתרון יחסי ב-X, למשק ב' יתרון יחסי ב-Y. אני רוצה להגדיר עוד הגדרה שנקראת יתרון מוחלט, רק כדי ללמד אתכם משהו. בואו תרשמו יתרון מוחלט, לבריאות. יתרון מוחלט. אנו נגיד, שלמשק א' יש יתרון מוחלט על פני משק ב' בייצור מוצר מסוים, אם משק א'
יכול באותו פרק זמן, בדיוק, לייצר יותר מהמוצר הזה. כן, אנו נגיד שלמשק א' יש יתרון מוחלט בייצור מוצר מסוים, אם משק א' יכול באותו פרק זמן לייצר יותר מהמוצר הזה. עכשיו חבר'ה, רק שנייה. תסתכלו רגע בבקשה על הלוח. לאיזה משק יש יתרון מוחלט במזון? לאף אחד. כשאתה מסתכל על מקסימום מזון שמשק ב' יכול לייצר זה 100. מקסימום מזון שמשק א' יכול לייצר זה גם 100. לאיזה משני המשקים יש יתרון מוחלט בלבוש? לבית, חד משמעית, תסתכלו, משק בית יכול במשך שנה לייצר 300 יחידות לבוש, ומשק א' יכול במשך שנה לייצר רק 200 יחידות לבוש, זה אומר שלמשק בית יש יתרון מוחלט בייצור לבוש. עכשיו, למה אנחנו מלמדים אתכם את הנושא של יתרון מוחלט? תקשיבו טוב, יתרון מוחלט הוא לא בסיס לשום דבר. יתרון מוחלט זה לא בסיס למסחר בינלאומי. אני רוצה שתרשמו רק את המשפט הזה. רק היתרון היחסי, תרשמו, רק היתרון היחסי, הוא הבסיס למסחר בינלאומי. בסוגריים, לא היתרון המוחלט. עכשיו אתן לכם דוגמה אמיתית, עזבו רגע את ה... בואו שנייה נעזוב את המודלים ואת התיאוריות, תסתכלו. אם היתרון המוחלט הוא היה זה שקובע את המסחר הבינלאומי, מדינת ישראל כמעט לא יכולה לקיים מסחר עם אף מדינה בעולם, למה? כי בפרק זמן נתון, בגלל שיש לנו פחות גורמי ייצור, אנחנו היינו מייצרים פחות. תסתכלו למשל את המשק הישראלי לעומת המשק האמריקאי. בואו נסתכל רגע על המשקים האלה. המשק האמריקאי בערך 300 מיליון תושבים, המשק הישראלי 7 מיליון תושבים. כמות גורמי הייצור מן הסתם קטנה יותר, גם מבחינת משאבים הכל. כמעט כל מוצר שהאמריקאים היו מייצרים לעומתנו, היה להם יתרון מוחלט עלינו. כי באותו פרק זמן הם יכולים לייצר יותר מכוניות, יותר הייטק, יותר ציוד צבאי, כל מה שתרגידו. האם מדינת ישראל מקיימת בפועל מסחר עם ארצות הברית? חד משמעי כן. אגב, בואו ניתן דוגמאות. איזה מוצרי ייצוא בעיקר ישראל מייצאת? מה המוצרים המובילים שלנו בייצוא? ביטחון חד משמעי. תעשיות כמו רפאל ואלביט מייצאות בהרבה במיליארדי דולרים. מה עוד? תרופות. מדינת ישראל בזכות חברת טבע, חברה מספר אחת בישראל היום בגודל, בשווי שוק, לא בעולם. לא, היא עדיין לא בעולם הכי גדולה, יש את בייר, יש תרופות, יש חברה אחרות, אבל טבע נמצאת בעשרת הגדולים, זה נכון. טבע חברה עם שווי שוק בישראל, 42 מיליארד שקל, נכון לשנת 2011. שווי שוק מטורף לטבע, זו היצואנית, זו היצואנית הכי גדולה בישראל היום. וטבע היא חברה מובילה, היא, אגב, טבע מייצרת בעיקר תרופות גנריות. אתם יודעים מה ההבדל בין אתית לגנרית, מישהו יודע? מה זה? אוקיי, טבע, תראו, נכון, טבע, שתדעו ככה להשכלה כללית, טבע, ההתמחות שלה זה לא בפיתוח תרופות חדשות, אלא בהעתקת תרופות קיימות. מה הכוונה? כל תרופה שיוצאת לשוק יש לה פטנט. 7 שנים, 8 שנים היא מוגנת בפטנט, לאף אחד בעולם, אף חברת תרופות, אסור לחכות את התרופה הזאת. 7 או 8. ברגע שהתרופה, הפטנט פוקע, חברות תרופות אחרות שכבר מכירות את התרופה, הם לקחו אותה, הם בדקו אותה במעבדה, יכולות לייצר את התרופה הדומה. ברגע שאתה מייצר את התרופה הדומה, היא נקראת חלופה גנרית. הרבה פעמים שאתם לוקחים מרשם מהרופא, רשום תרופה, ומה החלופות הגנריות? מה אפשר להציע כאילו במקום? החלופה הגנרית זה מה שטבע מתמחה. רוב התרופות של טבע זה חלופות גנריות לתרופות שכבר פותחו בעולם. למרות שלטבע יש איזה שפן אחד שמייצר לה הרבה מאוד הכנסות. אתם יודעים איזה תרופה? קופקסון. קופקסון זו תרופה של טבע שבעצם מיוחדת לנושא של טרשת, נדמה לי, טרשת נפוצה. וזו תרופה שלטבע יש פטנט עליה. אגב, רק בשנה האחרונה היה בחדשות, האם יפקע לה הפטנט או לא, כי אם לטבע יפקע הפטנט בשוק האמריקאי, היא תהיה בבעיה. כי זו אחת הפרות החולבות הגדולות ביותר של טבע. זאת אומרת, היא מייצרת הרבה מאוד כסף מתרופה כזאת. 2014. אני לא זוכר את המספרים. בגדול... לא, פטנט לתרופות זה משהו קבוע. עכשיו תראו. אבל זה לא תחום התמחות שלי, אז זה משפטים אתם יכולים לשאול. כן, אבל לא יודע, פרק זמן משתנה לכל ענף. עכשיו תראו, חבר'ה, איך הגענו לזה? התנחת קצרה ממיקרו, הגענו לזה, כשאנחנו מדברים על מהם מוצרי הייצוא הגדולים בישראל, אמרתם נכון, נשק, אמרתם תרופות, מה עוד? מה ישראל בעיקר מייצא? מלח זה נכון, נכון, מינרלי, מלחי, מה עוד? הייטק, המון ייצוא של הייטק. אני יכול להגיד לכם שחלק גדול מהייצוא של מדינת ישראל הוא של מוצרי הייטק, ובמיוחד שירותי הייטק, תמיכות מסוימות, פיתוחים מסוימים. כל הדברים האלה אנחנו מייצאים. ואיזה ענף אנחנו מובילים בייצוא? פירות האדם.
ירקות, פירות, זה לא כמו שהיה פעם. אנחנו לא כך, זאת אומרת, אנחנו כבר הפכנו, אנחנו עדיין מנה חקלאית, אבל לא בין הגדולות בעולם. פרחים, אבל מה בעיקר, אתם יודעים? מישהו שמע על קיבוץ נטפים? מה עושה? טפטפות, השקיה. אנחנו מובילים בכל פתרונות ההשקיה בעולם. עד היום, במיליארדים של שקלים קונים איתם פתרונות השקיה, שלא תחשבו, זה פיתוח, זה חוכמה גדולה, וזה לא, והלוואי והיינו חברי קיבוץ נטפים שם. טוב, בגדול, אז אלה התעשיות, ומה שבאתי להגיד לכם, שאני חוזר אחורה, זה שאם היינו צריכים לשפוט, היינו אומרים שהבסיס למסחר זה היתרון המוחלט ולא היחסי, ישראל כמעט לא הייתה מקיימת מסחר עם מדינות גדולות כמו סין, כמו ארצות הברית, אין לה סיכוי. אבל לישראל יש יתרון יחסי בהייטק, יש לה יתרון יחסי בתרופות ובכל מה שאמרנו, וזה הבסיס למסחר בינלאומי. אז הבנו מה יש יתרון מוחלט, והבנו למי יש יתרון יחסי כאן, ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תסתכלו רגע על הנתונים על הלוח. אם הייתה לכם שאלה שאומרת ככה, האם בכלל בכפוף לנתונים האלה יש בסיס למסחר בינלאומי? מה הייתה התשובה? כן. למה? למה יש בסיס? כן. נכון, נכון, אבל מהו, אם אני שואל אתכם את השאלה הזאת, האם יש בסיס למסחר בינלאומי, מה התשובה צריכה להיות? כן, למה, כי מה? בדיוק. הקיומו של היתרון היחסי הוא הבסיס למסחר. אם היה לכם שני משקים שלא היה להם יתרון יחסי, זאת אומרת, שניהם היה להם אותו שיפועים, אין בסיס, מלכתחילה היינו פוסלים את זה, אין בסיס למסחר בינלאומי. במקרה הזה, בגלל שלמשק א' יתרון יחסי ב-X, משק ב' יתרון יחסי ב-Y, יש בסיס למסחר בינלאומי. עכשיו תקשיבו טוב. אני שואל אתכם את השאלה הבאה, מה טווח המחירים? מה יהיה טווח המחירים? בואו תרשמו, מה יהיה טווח המחירים שבו יתקיים המסחר הבינלאומי? תרשמו את זה, מה יהיה טווח המחירים שבו יתקיים המסחר הבינלאומי? בדוגמה הזאת. במזון בין... נכון, קודם כל אנחנו צריכים להפריד בין מזון ללבוש. אני רוצה להתחיל עם טווח המחירים בייצור של יחידת מזון. זאת אומרת, פי של יחידת מזון. במה טווח המחירים ינוע? בין כמה לכמה? 2-3. התשובה נכונה, בין 2-3. תראו, במזון, יחידת מזון, אנחנו בעצם יתנוע בין שתי יחידות לבוש, אני כבר אסביר, בין שתי יחידות לבוש, בין שתי Y, ל-3Y. קודם כל, דבר ראשון, טכני, תמיד טווח המחירים הוא בין העלויות האלטרנטיביות השוליות. אבל אני לא אוהב את המושגים הטכניים האלה, אני רוצה להסביר לכם למה. כל דבר תמיד תשאלו למה, אתם תבינו הרבה יותר טוב מאשר טכני. אנחנו אומרים שמחיר של יחידת מזון ינוע בין העלות האלטרנטיבית השולית של מזון כאן לבין העלות האלטרנטיבית השולית של מזון כאן. למה? תראו, לאיזה משק אמרנו יתרון יחסי במזון? א', זה ימכור את המזון, זה ייצא מזון, נכון? כמה עולה לו יחידת מזון כשהוא מייצר בעצמו? שתי וואי. האם הוא יהיה מוכן למכור במחיר יותר זול? הרי הוא לא ימכור במחיר יותר זול, מה הוא יפסיד? עולה לו לייצר מזון 2Y, הוא ימכור מינימום במחיר של 2Y. תראו, אפילו לא שמתי שווה, כי הוא לא ימכור ב-2Y. בגדול מ-2Y, לא משתלם. משק ב', כמה עולה לו יחידת מזון אחת? 3Y. האם הוא יהיה מוכן למכור במחיר גבוה מ-3? מה, הוא פרייר? הוא רוצה למכור ב-3.5, לקנות? הוא יכול... לי בעצמי עולה לייצר את המוצר 3. מה, אני ארצה לשלם על המוצר יותר? ולכן טווח המחירים יהיה בין 2Y לבין 3Y, אתם מבינים? בין העלויות האלה. למשק א' במחיר שהוא נמוך מ-2 יפסיד, ומשק ב' במחיר שהוא גבוה מ-3 לא ירצה לקנות. אז המחירים צריכים להיות בין 2 ל-3. אגב, המחירים שיהיו בטווח הזה, אם המחיר ייפול בטווח הזה, זה יבטיח את זה שכל משק אחרי המסחר, תכף אתם תראו, ישפר את מצבו בטוח. עכשיו, איך המחירים נקבעים בין משקים? מסע ומתן. פה יש מסע ומתן בין שני המשקים, אתם לא צריכים להיכנס לזה, אנחנו לא עוסקים כאן במסע ומתן, אבל המחיר נקבע במסע ומתן. תגידו, אם משק א', סתם שואל אתכם שאלות לחדד לכם את הדברים, אם משק א' הוא יותר חזק במסע ומתן, לאיזה מחיר הוא ימשוך? לכיוון השלוש, לכיוון גבוה יותר. כי הוא עולה לו 2, בדיוק, הוא רוצה לקנות, הוא רוצה למכור את זה במחיר כמה שיותר גבוה. ואם משק ב' הוא הגבוה, הוא החזק, הוא ימכור את זה לכיוון השתיים. אתם מבינים איך ייקבע המסחר? אוקיי. עכשיו, זה המחיר של יחידת מזון. אבל מה היה קורה אם הייתי שואל אתכם, מה טווח המחירים בייצור יחידת לבוש, פי של Y? ביחידת לבוש, כמה זה יהיה? גדול ממה? גדול משליש מה?
שליש x גדול משליש x קטן מ חצי x. חבר'ה, שאנחנו מדברים על עלויות אלטרנטיביות, זה תמיד במונחי המוצר השני. מי שיכול את ההיגיון, כמו שהסברתי מקודם להסביר לי פה, וזה, למה זה גדול משליש קטן מחצי? כן, כוכבת. את, את הכוכבת, אני רואה, של מיקרו. בינתיים. אוקיי, אז מה? פשוט בגלל שבמשך הלך הייצור של יחידת ואחת, כן? זה פשוט מפחיל. אבל בואי תסבירי לי בכל זאת, תנסי. נכון, זה במשק א'. ואז זה אומר שזה המקסימום, במשק האחרון. אוקיי. אם מייצרים שליש, אז זה כאילו הכי קצת, זה הכי הרבה, ומצחנת אותה טווח שפשוט שתי מרווח. אוקיי, נכון, ובואו נחדד את זה רק שנייה. תראו, לאיזה משק אמרנו יש יתרון יחסי בלבוש? בלבוש? לבית. פה יש לו יתרון יחסי בלבוש. לא זה עולה לייצר יחידת לבוש שליש יחידות מזון. האם הוא יהיה מוכן למכור במחיר יותר נמוך? לא, אז המחיר המינימלי זה שליש X, הוא גם לא יהיה מחיר מינימלי. זאת, זה יהיה המחיר שבו אני לא אמכור, רק מעליו אני אמכור. משק ב' שהוא קונה את הלבוש, בכמה עולה לו, שהוא מייצר בעצמו, כמה זה עולה לו? חצי X, האם הוא מוכן לשלם יותר מחצי X? לא. כל עוד המחירים יפלו בטווח הזה, יתקיים מסחר בינלאומי. הוא יכול אבל למכור במינימלי, אם הוא מקבל את... כן, אבל אנחנו לא מתאים... נכון, הוא יכול למכור במינימלי, אנחנו לא מתעסקים בזה, כלומר, שאני אשאל על הטווח מחירים, זה בלי שווה, זה רק גדול. גדול וקטן, בסדר? בלי שווה, אנחנו לא מתעסקים עם זה כרגע. טוב, בואו נגיד שבמסע ומתן בין המשקים נקבע הדבר הבא. במסע ומתן בין המשקים נקבע המחיר הבא. מחיר של יחידת X, תסתכלו, P של X, מחיר של יחידת מזון, הוא 2.5 יחידות לבוש. זה המחיר של יחידת מזון. יחידת מזון אחת, 2.5 יחידות לבוש. האם המחיר הזה יכול לאפשר מסחר בינלאומי? כן. למה? כי הוא נומצא בטווח, תסתכלו. אמרנו שמחיר של יחידת מזון צריך לנוע בין 2y ל-3y. מחיר של 2.5 שנקבע במסע ומתן הוא אכן נופל בטווח המחירים, ולכן יש בסיס למסחר בינלאומי. עכשיו אני רוצה בעצם להראות לכם בדיוק איך עושים סחר, ואני צריך את הריכוז שלכם לשנייה, רק כדי שתראו את זה. אתם תמיד צריכים לשאול את עצמכם את השאלה הזאת. מה כל משק צריך, או מה כל משק רוצה? בהתייחס לנתונים המקוריים של השאלה, מה כל משק רוצה? לא, אז בואו, הרוויח זה ברור, אבל מה הוא רוצה? מה הוא צריך מהמוצרים? אחד צריך יותר יחידות מזה. כל משק, תקריאו לי את הנתון, מה הכתבתי בנתון? נתון שכל אחד, בואי תגידי את זה בכל רם, נתון שכל אחד מהמשקים? רוצים 50 יחידות מזון. כל אחד מהמשקים צריך 50 יחידות מזון. זה לא נתון לשיקול. איזה משק מבין השתיים מייצר מזון? איזה משק מייצר מזון? במסחר, אני אומר במסחר. במסחר, א', נכון לזה יש יתרון יחסי במזון, זה ייצר מזון. אם הוא צריך לעצמו 50, והוא צריך למשק השני 50, כמה הוא ייצר? 50. לא. ייצר 100. בדיוק, הוא ייצר 100. אם הוא צריך 50 לעצמו אחרי המסחר, והוא צריך גם למשק השני 50, הוא ייצר 100. כלומר, תסתכלו מה עושה משק א', אנחנו מתחילים את המסחר. משק א', בעקבות המסחר, עובר לייצר בנקודה הזאת. משק א', עובר לייצר בנקודה B. זו נקודת ייצור. זה שעכשיו אני מתחיל את המסחר, תחת המחיר הזה אני מתחיל להראות לכם את המסחר. בנקודה הזאת, משק א', תראו מה הוא מייצר. 100 יחידות מזון וכמה יחידות לבוש? 0, זה מה שהוא מייצר. אני חוזר, למה הוא בוחר לייצר כאן? פשוט, כי הוא צריך 50 מזה, והמשק השני כמה צריך מזה? גם 50. המצב הזה נקרא התמחות מוחלטת. המצב הזה נקרא התמחות מוחלטת, למה? כי משק א' ייצר את כל המוצרים, את כל המוצרים שיש בו יתרון יחסי. כלומר, ייצר 100 יחידות ממוצר X שיש בו יתרון יחסי. זה התמחות מוחלטת. הוא עושה התמחות בצורה מוחלטת ב-X. שימו לב. מה משק ב' יעשה? ייצר רק את Y. משק ב' יעשה התמחות מוחלטת גם במה שיש לו יתרון יחסי, נכון? הוא יעשה כאן התמחות מוחלטת. הוא יעבור לייצר בנקודה B. הנה, משק ב' ייצר בנקודה B. האם כולם מבינים? עוד לא עשיתי מסחר, עשיתי רק נקודות ייצור. אבל הוא הביא לו 50. רק רגע, עוד לא הביא. בינתיים אני אומר מה כל אחד מייצר. זה במשק א' מייצרים רק מזון,
משק ב' מייצרים רק לבוש, עוד שנייה נמשיך מה יביא כל אחד, כן. ולפני תחילת מסחר זה תמיד רצוי לעשות? מה? תמיד עושים את זה לפני תחילת מסחר, מוצאים את הביט? כן, אתה קודם כל מוצא, זאת אומרת, כשאתה בא לעשות מסחר, אתה אומר לעצמך, רגע, יש משק אחד שייצר מוצר אחד, יש משק אחר שייצר את המוצר השני. שאלה כמה יחידות מכל מוצר כל משק ייצר. עכשיו תראו על מה התבססתי. זה שאמרתי לכם שכל משק ייצר בהתמחות מלאה, אתם רואים דוגמה אחת כזו איתי, וראיתם דוגמה כזאת עם רונית. לא תמיד המשקים ייצרו בהתמחות מלאה. יכול להיות, תקחו דוגמה קטנה ותגידו לי מה היה קורה. מה היה קורה אם כל משק היה צריך רק 30 מזון? תקשיבו טוב. מה היה קורה אם כל משק היה צריך רק 30 מזון? איזה משק היה מייצר מזון וכמה? יפה מאוד. אם כל המשקים לא היו צריכים כל אחד, הרי אני אמרתי לכם שהמשקים צריכים 50 מזון, מסכימים? בדיוק, אבל אם הייתי אומר לכם שכל משק צריך 30 מזון, ואנחנו יודעים שהמשק שמייצר מזון זה א', כי לא יש יתרון יחסי במזון, הוא היה צריך לייצר כמה? 60 מזון, ואז הוא יכל לייצר גם כמות מסוימת של לבוש. זה לא היה התמחות מוחלטת. אבל אני מראה לכם במקרה דוגמה עם התמחות מוחלטת, אגב בבית יש לכם דוגמה, לא עם התמחות מוחלטת, אני מעדיף לתת דברים שצריך תחשבו עליהם. אז בואו נראה רגע, לא עשיתי את המסחר, עשיתי בעצם נקודת ייצור. אוקיי, עכשיו באדום אני אעשה את המסחר. אגב, אנחנו חייבים לסמן את B כנקודת ייצור, כי לפעמים יכולים לשאול אתכם במבחן, מה הם נקודות הייצור? הנה נקודות הייצור. 100 מזון ו-300 לבוש. עכשיו, שימו לב למסחר. אני רוצה שתהיו איתי, כי זה דברים שבדרך כלל מבלבלים, אז תהיו רגע איתי. בואי נעשה את זה בסוף, אני אעשה את זה לאחר ואני אחזור, אל תטרידי את זה, תתנתקי רגע, תהייתי רגע במסחר. אז תראו חבר'ה, משק א' מייצר 100 יחידות מזון. כמה יחידות מזון הוא מוכר למשק ב'? 50. עם כמה הוא נשאר בעצמו? 50. תראו איך אני מסמן את זה, אני שם קו מתחת ל-50. כלומר, הוא מייצר כאן, הוא מוכר לב' 50 יחידות מזון, והוא נשאר בעצמו עם 50. תמורת ה-50 יחידות מזון שהוא מכר לבית, הוא מכר לבית 50 יחידות מזון, כבר שמע את התשובה, כמה יחידות לבוש משק בית שילם לו? 25. נכון, על כל יחידה משק בית נותן לו 2.5 יחידות לבוש. אז אם הוא נתן לו 50 יחידות מזון, הוא ייתן לו בתמורה, תמיד לפי המחיר. לא, כי לא חשבתי שהוא... אז אם הוא נתן לו 50 יחידות מזון, הוא ייתן לו בתמורה 50 כפול 2.5. 125 מה? וואי, יחידות לבוש. זאת אומרת, תראו, משק א' בעקבות המסחר יהיה לו 50 יחידות מזון, וכמה יחידות לבוש? 125. אז אני שם כאן 125, ואני אומר שהנקודה הזאת, זאת תהיה נקודת הצריכה של משק א' אחרי המסחר. האם משק א' בנקודה C משפר את מצבו? כן. למה הוא משפר את מצבו? זה מחוץ לו. בדיוק, זה מחוץ לאפשרויות הייצור שלו. תראו, משק א', אם לא היה קיים מסחר, לא היה יכול לצרוך יותר מעקומת התמורה. בעקבות המסחר, משק א' יכול לצרוך כבר את הנקודה C. ואנחנו רואים שזה מחוץ לאפשרויות הייצור שלו, אז בוודאי שמשק א' שיפר את מצבו. רק שנייה, תן לי רק לסיים. זה לגבי משק א', בואו נעבור לב'. משק ב', הרי אמרנו שהוא קנה 50X, נכון? אז כמה X יהיה לו עכשיו? 50, כי הוא קנה את זה. עכשיו, הוא ייצר 300Y. תמורת ה-50X, כמה Y הוא נתן, אמרנו? 125. אז אם הוא ייצר 300 ונתן 125, עם כמה הוא נשאר? 175, זו תשובה נכונה. כלומר, נשאר לו לצרוך 175Y ו-50X. ו-C, זאת הנקודת צריכה של משק ב' בעקבות המסחר. אתם יכולים לראות שבשני המשקים, נקודה C נמצאת מעל גבול אפשרויות הייצור שלהם. לכן, בעקבות המסחר, שני המשקים משפרים את מצבם. שאנחנו לא מתפלאים. בגלל שהמחיר היה בטווח שקבענו מלכתחילה, אמרתי לכם שמה יקרה? כולם ירוויחו. אם המחיר, אגב, היינו סתם קובעים פה 4Y, הייתם רואים משק אחד מרוויח בגדול ומשק אחד מפסיד. אגב, אתם יכולים כבר לדעת מי זה מה. אבל המחיר נקבע בין טווחי המחירים. אבל למה שמישהו יוצא לזה 4Y? אז זה העניין, שהם לא יוצאו, שהמסע ומתן לא יגיע למקום הזה, הוא יתפוצץ. כי מי לא יסכים ל-4Y? מי לא יסכים למחיר הזה 4Y? איזה משק? משק ב' שהוא קונה למעשה את ה... שהוא... הוא מייצר בשלוש, נכון. נכון, הוא לא מוכן לשלם ארבע. הוא לא מוכן לשלם ארבע, נכון. משק ב' היה מפוצץ את המשא ומתן. חבר'ה, עכשיו אני פנוי לשאול, האם קודם כל המסחר מובן? חבר'ה, זה מובן. במשק ב', המשק ב' זה בית השלמה של 300 פחות 125, נכון? בדיוק, תראי.
בואי נעשה חזרה. משק ב' מייצר 300 Y, נכון? כמה הוא נתן תמורה 50 כשהוא קיבל? 125, כמה נשאר לו? שאלות, עוד. אני מקשיב. את ה-Y? לא, אני, תראו, לא צריך לעשות גם את זה וגם את זה. אני נתתי לכם במקרה מחיר של מזון. למי השליש מתייחס? השליש מתייחס, אם הייתי, שאלתי אותך, מה טווח המחירים שיהיה בייצור של לבוש? מה יהיה טווח המחירים במסחר של לבוש? כן, זה לא עובד. אז אמרנו שטווח המחירים יהיה בין שליש יחידות X לבין חצי יחידות X. עכשיו, אתה מספיק שתעשה עם אחד מהם. כלומר, אם נתנו לך את המחיר, תראה, זה הופכי. אם המחיר של X זה 2.5 יחידות Y, אז המחיר של Y יהיה 1 חלקי 2.5 יחידות X, אתה מבין? ואז הייתי בעצם עובד הכל. יותר קל לעבוד עם X במקרה הזה, לא צריך את שניהם. כי כבר המסחר התקיים, כבר ראיתם את התוצאות. הרי חבר'ה, תראו, אם המחיר של X הוא 2.5 יחידות Y, אם הייתי רוצה להגיד את המחיר של Y במונחי X, זה היה 1 חלקי 2.5. היינו רואים שזה היה נופל כאן, בין שליש לבין חצי, ואז הייתי יכול לעשות בכלל את כל המסחר עם זה, יותר קשה. אבל הייתי יכול לעשות עם זה, ולא הייתי צריך לעשות עם זה. זה אותו דבר, בדיוק, זה אותו דבר. עוד שאלות על הקטע הזה. כי בבית יהיה לכם שאלות על מסחר היום. כן. מה שמעתי לך, כל אם לא לקטע הזה. אוקיי, נכון. שאלה שהייתה כאן, איך השם? ניצן. ניצן שואלת שאלה כזאת. אני אמרתי לכם שכל משק במצב המוצא רוצה 50 יחידות מזון לצרוך. 50 יחידות מזון. זו הסיבה שאמרתי לכם שמלכתחילה, משק א' ייצר 100 יחידות בעצם מזון, ואז הוא בעצם יכול להשאיר לעצמו 50 ולמכור למשק השני 50 ואין בעיה, ואז הוא עושה התמחות מוחלטת. אבל מה היה קורה אם הייתי אומר לכם שכל אחד מהמשקים לא רוצה 50 יחידות מזון, אלא רוצה לצרוך רק 30 יחידות מזון. מה שהיה קורה, זה היה רוצה 30 יחידות מזון, וזה היה רוצה 30 יחידות מזון. איזה משק מייצר מזון, ניצן? מבין השתיים? במסחר, א', נכון? אז אם הוא רוצה 30 לעצמו, והוא צריך למכור 30 לשני, כמה הוא צריך לייצר בסך הכל? 60. זאת אומרת שהוא לא היה עושה התמחות מלאה, הוא לא היה מייצר 100, הוא היה מייצר כאן. אני רוצה לתת לכם להתמודד עם שאלה כזו בבית, שאתם תראו, זה קל מאוד. כן. כן. אם הוא ייצר 60, מה שכך ייצר 60? 60 מזון. כמה הוא ייצר לעצמו יותר וואי, ואז כן? פחות לקנות ממנו? תלוי, לא. הוא רוצה, תשימי לב למה שאמרת. הוא רוצה, יש... הוא רוצה מ-Y, אין לו מגבלה. הוא רוצה 30 מ-X, ולכן הוא מייצר בעצמו Y, והוא יכול גם לקנות כמות מסוימת בהתאם למסחר. כן. כן. איך אני הגעתי ל-175? חבר'ה, תסתכלו בבקשה על זה. כשאני בא ואני אומר 175, אני אומר ככה. משק ב' כמה יחידות Y ייצר? חבר'ה, תנו לרגע. כמה יחידות Y משק ב' מייצר? 300, כי יש לו יתרון יחסי ב-Y, נכון? הוא קנה ממשק א' 50X, נכון? כמה הוא שילם עבור 50X? 125. אז אם אתה מייצר 300 ומשלם 125, עם כמה אתה נשאר? זו נקודת הצריכה. יש לנו עוד 5 דקות וזה מספיק זמן לעשות שאלה, פחות שיעורי בית לכם. פתחו בבקשה את חוברת התרגילים הפתוחה, אני אפתח את זה שם, בשאלה מספר 1 בתרגיל 2. איך אמרתי שלמה קוראים? סליחה? כדאי. אתם יודעים, בואו נרשום קודם כל שיעורי בית שיהיה מסודר. שלא ככה יהיה בסוף. הרבה פעמים לא התלהבו ככה לקבל שיעורי בית, אבל אני שמח, זה טוב. טוב, שיעורי בית. ככה. מה שאני רוצה שתעשו, שיעורי בית עוד שנייה, אתם גם תראו את זה כאן, אבל בינתיים אני אכתיב את זה. אני מחלק את זה לשלוש. חוברת תרגילים רגילה, שאלות אמריקאיות. חוברת תרגילים רגילה. זוכרים שעשיתם את שאלות 1, 2 ו-3? כן. מה שאתם צריכים עכשיו בפרק הזה, באותו פרק, לעשות את כל השאלות האמריקאיות, למעט, למעט 4. לא, אין מלא, ו-8. בסך הכל אתם רוצים שאני אגיד את זה על חיוב? כן. אז חיוב זה אומר 5, 6, 7, 9 ו-10. זה שאלות אמריקאיות לא קשות, כולם עוסקות... למעט 4 ו-8 לסיים את הפרק הזה. זה לא שאלות 4 ו-8 עוסקות במה שרונית התחילה איתכם, צמיחה כלכלית, שיפור טכנולוגי וזה. אנחנו נעשה את זה רק בשבוע הבא אחרי שתלמדו את זה. זה אחד.
הנה, זה מופיע כאן. זה תלוי לכם, ואני הייתי מציע שזה יהיה מולכם, כן, שזה יהיה מולכם. עכשיו תסתכלו עוד פעם, חבר'ה. אתם יודעים, הרבה יותר קשה להסביר, שמתי לב שיעורי בית מאשר את החומר, אז תקשיבו רגע. תראו, שאלות 1, 2 ו-3 עשיתם, 4 לא לעשות, לעשות את 5, את 6, את 7, לא את 8, את 9 ואת 10, כן, אני פשוט מכורך את זה מסביר, אז אני גם מסביר את זה. עכשיו, מה שכן, אתם פותחים את החוברת שאלות פתוחות בסוף נושא 6, שאלות פתוחות, ואתם עושים בבקשה בשאלות הפתוחות את תרגיל 1 עשינו כבר, סיימנו אותו היום. עושים את תרגיל 2. לא עשיתם את זה. תרגיל 2, אתם עושים את שאלות 1 ו-2. אם יהיה לי זמן, אני אפתור עכשיו את 1. 1 ו-2. תרגיל 2, שאלות 1 ו-2. אין לך זמן, כן. אז שאלות 1 ו-2. אגב, שאלה 2 זו שאלה חכמה. אני רוצה שתצליחו את השאלה הזאת עם שבט זולו וגולו. כן, אני ראיתי את המייל, זה המייל שלך היה, אז אני מבין. לא. אז לא שלחתי מייל, אוקיי. חבר'ה, עוד משהו קטן, זה את שתי אלה. עכשיו, מה שאני נותן עכשיו, תקשיבו, כל מה שנתתי עד עכשיו, לא להגשה. מה שכן אני רוצה. ברגע שתסיימו את השיעורים האלה, אז משהו אחד שיקל עליכם לשבוע הבא. שבוע הבא ניתן לכם להגיש את תרגיל הגשה אחד. אני רוצה לראות לכם רגע את התרגיל עצמו. תרגיל הגשה אחד, יש לו 4 שאלות. עכשיו, כרגע, תרגיל הגשה אחד, תסתכלו עליו, יש בו 4 שאלות. אתם לא יכולים להגיש את התרגיל מאחר ואת שאלה 4 אתם לא יכולים עוד לעשות. אבל שאלה 1, שאלה 2 ושאלה 3, אתם יודעים כבר עכשיו לעשות אותה. עכשיו, מה שאני מציע לכם, אני מציע לכם מאוד, תדפיסו את התרגיל הזה, תעשו אחרי שתסיימו את כל שיעורי הבית לקראת שבוע הבית, שאלות 1, 2, 3, תראו איך הלך לכם. אני אולי אפתור את אחת השאלות בשבוע הבא. להגיש את זה פורמלית, אתם תגישו את זה רק שבוע לאחר מכן, שבעוד שבועיים, שתעשו כבר גם את שאלה 4. שאלה 4 אי אפשר לעשות, זה עדיין השיפור טכנולוגי, עוד לא למדנו. אבל אני ממליץ למי שיש זמן, כן לעשות את שאלות 1, 2, 3, לא להגשה. האם הכל ברור? טוב, אני לא אתחיל עם דינה ודין, כי אתם תהיו עצובים עכשיו אם אני אעשה זה, אני אגדור לכם להפסקה. אני אאחל לכם שבוע טוב, אני אראה אתכם בשבוע הבא ביום שלישי ב-10. ואם יש לכם שאלות, שעת הקבלה שלי, מה שאתם צריכים, אני נמצא כאן.